מה שאתם רואים עכשיו, אתם רואים את זה? זה התור שהיה מקודם, או שממלאים אותו, או שמשפדים אותו בתוך, משפדים אותו בתוך שיפוד ברזל. כל החלקים הפנימיים שיש בהם בעיה של דם כבד וכל השאר יוצאים החוצה, לכן הוא נקרא שיפוד. אתם רואים שכל החלק הזה חלול? הוצאת. הוצאתי. או מחשי, הכוונה שממולא, נכון? כרגע אין שום דבר בפנים. זה הולך לתוך תנור, שמים אותו משהו כמו שעתיים, שלוש, בגובה של חצי מטר מעל האש, בתוך תנור סגור. אתה יכול לאכול לרחתי כמה עשרות כאלה בלי להרגיש בכלל. זה מעדן ש... זה משהו לא מעולם הזה צריך להיות. זהו, עד פה, נשים אותו כבר שם באזור. דני, אני יכול לשים את זה למנגל? אנחנו עכשיו נעשה הפסקה, תקשיבו, של חצי...